אז ברוכים הבאים, בריז, מתאמנות ומתאמנים. אז בסרטון הזה אני הולך להסביר לכם על כל צעד באפליקציה, כל פיצ'ר, כל כפתור, כל מה שאנחנו צריכים, מה שאתם צריכים לדעת, בשביל לספק לי כמה שיותר אינפורמציה ולנהל את הליווי ואת העברת מידע שלנו בכל נושא שקשור לליווי, בצורה הכי יעילה שתבין, תגרום לי להבין מה קורה איתכם באופן מקיף, באופן הכי ספציפי ונקודתי, ויוכל לגרום לי לדייק אתכם לשבוע הבא, לחודש הבא, מכל רגע לרגע בליווי. אז אנחנו מתחילים בדף הבית, הדף העיקרי בוא נגיד באפליקציה, מן הסתם בגלל זה הוא דף הבית. נתחיל כמו סדר יום רגיל, אנחנו קמים בבוקר, מעדכנים משקל בוקר, לוחצים על אישור, והמשקל כמובן נכנס לנו למאגר של השקילות בהיסטוריה, אנחנו נגיע לזה אחרי זה. מכאן אנחנו קופצים לתפריט תזונה. התפריט תזונה מובנה לנו ברמת הקלוריות לכל ארוחה, גרמים לכל מוצר, גרם חלבון, פחמימה, שומן לכל ארוחה, הכל מאוד מאוד מסודר, במידה ויש חלופות אז כמובן גם זה כתוב. ומכאן יש לנו את היומן אכילה. יומן אכילה אפשר להיכנס גם מהדף בבית, אבל כל המטרה של הדף האכילה היא שתי מטרות עיקריות. אחת, יש מתאמנים שהגדרנו שהם עובדים לפי תפריט גמיש, שזה אומר בעצם שהם עובדים לפי ערך קלורי יומי, ערך פחמימה, שומן וחלבון יומי, וזה לא משנה אם הם אוכלים פסטה, אורז, תפוח אדמה כפחמימה, חזה עוף, דג, סלמון או כל דבר אחר. מבחינתי כל עוד הם מגיעים לסך קלורי הזה ולסך חלבון פחמימה שומן, אז הכל טוב. זה מתאים למתאמנים שהם קצת יותר משופשפים בעולם הזה של התזונה. אז זה מטרה, זה סיבה אחת. ובאופן כללי אני כן הייתי ממליץ לא להתעצל וכן להזין, אפילו אם אתם אוכלים את אותם דברים כל יום או כמעט כל יום. לצורך העניין, אם הגדרנו למישהו שיש לו 600 גרם אורז ביום, ומבחינתי הוא יכול לפצל את זה לשתי ארוחות או 3 ארוחות, לפעמים לא זוכרים, אוקיי? או 20 פריחיות ביום, בסך הכל 6 בארוחה אחת, 8 בארוחה שנייה, עוד 2, עוד 1 בארוחת ביניים. זה נגיד הסיטואציה שלי, ואני תמיד רושם, אכלתי פריחית, בום, אני מכניס אותה. למה? כדי לא להתבלבל. כרגע זה מאוד קריטי, אתם תופסים אותי בדיוק בהכנה לתחרות, אז זה מאוד קריטי כל פרחית, כל גרם, כל פיפס הכי קטן. אז אני רושם, מעבר לזה, כל מה שתרשמו פה, אני חשוף אליו. גם אם יש שינויים, אני רואה. ואז אם אני רואה שיש איזושהי בעיה ואיזושהי חריגה או איזשהו משהו שהוא פחות טוב לנו, אז אנחנו יכולים לדייק את זה. אנחנו יכולים ללחוץ פה על הכפתור של המצלמה, לעלות תמונה, נחמד, לא מכריח אף אחד. ובשביל להוסיף מוצרים אנחנו פשוט לוחצים על הפלוס. יש לנו אופציה לסרוק ברקוד, יש לנו מאגר מוצרים מובנה כבר בפנים של מוצרים שהם קיימים בשוק, בסופרים. מעבר לזה אנחנו יכולים לעשות חיפוש למאכלים, וכמו שאתם רואים יש פה מאכלים אחרונים, זה המאכלים האחרונים שהשתמשתי בהם, שזה מאוד נוח כי לרוב אנחנו נאכל את אותם דברים, ואז זה מאוד קל לשלוף את זה. אז לצורך העניין אני לוקח אורז לבן, יכול לבחור מידות, מידה, יש לנו כוס, קילוגרם, מנה קטנה, מנה גדולה, מנה בינונית, ובגרמים, אני תמיד בוחר גרמים. לשים לב שזה אורז לבן מבושל, בחרתי את המידה, אני בוחר את הכמות, שם לי 200 גרם, מקבל את הערך, מוסיף לתפריט, והכל נכנס לי יפה. אנחנו רואים את ההורדה פה של הקלוריות ושל הגרם פחמימה שומן לפי הערך שהכנסנו, ופשוט עובדים לפי תקציב. הנה פה הכנסתי תמונה, ושוב אני חשוף לזה, אז מאוד שווה להכניס את זה. אוקיי, עברנו הלאה. יש לנו פה את ה-Chat AI, שזה השוס הכי גדול שלנו. לא הכי גדול, זה העוזר האישי שלי, הוא לא מחליף אותי, הוא כן נותן מענה ראשוני, מאוד יעיל לאנשים שנמצאים כרגע ב-12 בלילה באיזושהי מסעדה ונשאר להם כמה קלוריות או רוצים לדעת מה מימו. אפשר לשאול אותו כל שאלה. לצורך העניין אפשר לשאול כמה גרם אורז אני צריך לאכול במקום 200 גרם פסטה,
וכן הלאה וכן הלאה. תן לי חלופה ל-300 גרם תפוח אדמה אחר בישול, רק שלא יהיה אורז, אוקיי? דברים מאוד ספציפיים. שוב, זה מענה ראשוני, המענה הוא מאוד מדויק, אבל אם אתם לא מקבלים את המענה שאתם חושבים שאתם צריכים לקבל, כמובן אני פה בשעות הפעילות, וגם לא. וזהו, אנחנו עוברים הלאה. אחרי התפריט תזונה, כמו שאתם רואים, היומן אכילה גם זמין מפה, ואנחנו מגיעים לסקשן של המים. אוקיי? גם פה, ברגע שאתם מלאו את זה, יש מצבים שהם קצת יותר קריטיים. אני כן מצפה שתשתו כמות מים שהגדרנו, שהיא נעה בטווחים מסוימים, לצורך העניין לרוב זה יהיה אצל גברים 2.5 עד 3 ליטר, נורא תלוי בכל הסיטואציה. שוב, ספציפית אתם תופסים אותי באיזושהי עמסת מים היום, אני אמור להגיע לאזור 9 ליטר, בגלל זה אני ממש כותב כל כוס. כמו שאתם רואים, אני על 181% מעבר לצריכה המקסימלית שאני אמור כביכול לצרוך, אבל זה מצב קיצוני, אז לא נתחשב בזה. אז מאוד חשוב במצבים כאלה באמת לרשום הכל. יש לנו מידות מובנות, ואנחנו גם יכולים כמובן במיליליטר להוסיף מידה באופן ידני, להוריד, להוסיף, לעבור להורדת מים או הוספת מים, וכמובן הכל נכנס לנו. נעבור לאימון. עכשיו האימון כרגע מתייחס למבחן יכולת, או לאנשים שרק מתחילים את הליווי כמובן, אז זה האימון הראשון שלהם ever, או כמובן לאנשים שמתחילים בלוג חדש, תוכנית אימונים חדשה, ואנחנו צריכים לבצע מבחן יכולת. אז כמו שאנחנו רואים, יש לנו פה את 3 האימונים למטה, יש לנו את הטיימר שאנחנו יכולים להפעיל, אנחנו יכולים גם לאפס אותו. חשוב מאוד לא לשכוח מהכפתור הכתום והיפה הזה, התחל אימון. ברגע שאנחנו לוחצים על התחל אימון, נפתחים לנו כל הסטים, יש לנו פה את ההגדרות של האימון, אוקיי? 4 סטים, 8 חזרות, כמו שהגדרתי לחלקכם שכבר עברו את זה, אנחנו צריכים לבצע עד 4 סטים ל8 חזרות, עם משקל מקסימלי שאנחנו יכולים לבצע בטכניקה טובה, ולא מצליחים לבצע מעבר ל8 חזרות, בין אם זה כשל פיזי או כשל טכני או כל כשל. ברגע שאנחנו מוצאים את המשקל המקסימלי שהצלחנו להרים, לצורך העניין הצלחנו בסט הראשון 100, בסט השני 120, בסט השלישי 110, ובסט הרביעי 125 פתאום. לא הגיוני, אבל סביר להניח שכן. כאילו, נניח שכן. במידה וזה המשקל המקסימלי שלנו, 125, בין אם זה יהיה פה או פה או פה, אני רוצה שתזינו את אותו משקל, אוקיי? מבחינתי אנחנו רוצים סט אחד, נתון של סט אחד הכי טוב. אוקיי, אז בשביל שלא ייעלם לי מהעין, אני מבקש מכם שתרשמו לי את אותו משקל, אוקיי? בכל הסטים. כמובן החזרות אמורות להיות 8, אנחנו לא רוצים לעבור את זה, והRIR. RIR, למי שהסברתי, למי שלא הסברתי, אין סיכוי שלא הסברתי, אבל למי שחדש פה, RIR, ראשי תיבות של הרפס אין רזרב. מה זה אומר? אנחנו מגדירים בין 0 ל-5. המספר מתייחס לכמות חזרות שהיינו יכולים לבצע עוד עד הגעה לכשל, במידה והיינו ממשיכים. זה אינדיקציה להעריך רמת צימות ורמת קושי, או איך שלא תגדירו את זה. אז לצורך העניין, במבחן יכולת, המטרה שלנו היא כמובן להגיע ל-RIR 0, כלומר כשל חיובי, שאין לנו עוד חזרות בסטוק, אז כרגע ה-RIR הוא 0. כמובן אנחנו יכולים להוסיף הערות לתרגיל, במידה ויש, במידה ואין, אנחנו ממשיכים הלאה, גוללים עד הסוף ומסיימים את האימון, מקבלים קונפטי יפה ומקבלים סיכום אימון שכמובן נכנס לנו להיסטוריית אימונים, וממשיכים הלאה. בהמשך אני אתייחס לאימון שהוא לא מבחן יכולת, שהוא נראה טיפה אחרת וההתנהלות בו היא טיפה שונה, כבר המשקלי עבודה מובנים והמספר חזרות מובנה והיעד של ה-RIR גם מובנה, ובעצם מתבסס על המבחן יכולת או משבוע לשבוע על השבוע הקודם שלנו.
מהשבוע השני בעצם של הבלוק או של התוכנית אימונים שלנו, יש לנו כבר יעדים ברורים וכתובים, כמובן שהם על סמך נתונים של המבחן יכולת בבלוק או בתוכנית אימונים החדשה שלכם. כמו שאתם רואים, בתיאור של התרגיל כבר אין מספר סטים ומספר חזרות, כי יש לנו מספר סטים מובנה ומספר חזרות מבחינת יעדים, ומשקל עבודה ורמת עצימות כמובן. אז יש לנו משקל, חזרות, רמת עצימות, יעדים מתחת, כמובן שהכל דינמי. כלומר, אתם אמורים להגיע לצורך העניין פה ל-RIR2, זאת אומרת 2 חזרות מכשל, על 60 קילו ל-11 חזרות. במידה ואתם רואים בסט הראשון שזה לא מתקרב לכיוון, למרות שזה אמור להיות, כי זה מבוסס על סמך נתונים שאתם הזנתם לי, והם לא נתונים רחוקים, אלא הם נתונים של שבוע אחורה. כמובן, מה שנעשה זה נעלה את המשקל, לא נעלה בחזרות, נעלה את המשקל כדי להגיע לרמת עצימות הזאת, כדי שמשבוע הבא אנחנו נוכל לקחת את זה קדימה ולהציב לעצמנו יעדים חדשים, וזה הכל. תודה רבה לכם. נעבור הלאה, יש לנו את הלוח פגישות. אוקיי, קביעת פגישות. שימו לב שיש לנו גם את המשרד צפון וגם את המשרד מרכז. אז לא להתבלבל, משרד מרכז כמובן בתל אביב, משרד צפון לא בתל אביב. שימו לב שאתם קובעים למשרד הנכון. נרשמים, זה נכנס לכם באפליקציה, רשום לכם, נותן לכם התראות, ומאפשר לכם להגיע לפגישה בין אם היא פרונטלית, בין אם היא אונליין. תמיד יהיה רשום לכם בכותרת של הפגישה, בין אם זו פגישת אונליין, למי שנפגש איתי אונליין, בין אם זה פגישה בצפון, בין אם זה פגישה במרכז, ויש גם אופציה לפגישה שיחה אישית. אוקיי, אנחנו נגיע לזה אחר כך. יש קוביות שאני אפתח שיהיה שיחה אישית, שזה off the record, אתם יכולים לקבוע פגישה ואנחנו מרימים שיחה, בין אם זה זום, בין אם זה טלפון, לדבר על כל דבר שאתם חושבים שאתם צריכים לדבר עליו, לדייק דברים, בנוסף לפגישות החודשיות הקבועות שלנו. נעבור הלאה לדף האימונים. לטופס העדכון אני אגיע בסוף, כי הוא בעצם מסכם לנו את השבוע, אז לא לשכוח, לחכות עד הסוף. אז, סקשן של האימונים. כמו שראיתם, יש פה כבר פלוס, כי כביכול סיימתי את האימון. אירובי. מי שהגדרתי לו אירובי, הגדרתי לעצמי יעד 150 דקות אירובי, אני מוסיף את הדקות באירובי, שוב, כל זה אני חשוף אליו. סטטוס נתונים יומי, מסתנכרן לנו מהטלפון, תמיד מובנה פה, ויש לנו גם פה אופציה להיכנס לתוכנית אימונים, ואנחנו עוברים הלאה לתזונה. גם פה יש לנו את האופציה להיכנס לאמן אכילה ולתפריט תזונה, ולכל הסקשן של המים. לסמן וי אם סיימתם את האוכל לפי התפריט היומי, שזה יהיה מצוין. שוב, זה כל מיני נקודות שאתם צריכים למלא במהלך היום, באמת זה שטויות, זה דקה, וכל דבר כזה יקדם אתכם לעבר דיוק סופר מדויק לעבר המטרה. סטיות מהתפריט, אני קורא לזה פינת הוידועים, פה אתם מתוודים איפה נפלתם, אם נפלתם, אם במכוון, מתי, זה נשמר לנו בהיסטוריה של תאריכים, ואז אנחנו יכולים גם לדייק במידה ואנחנו רואים שיש איזושהי בעיה, בעלייה במשקל, בירידה במשקל, איזושהי תנודות שלא ברורות לנו, אנחנו יכולים להסתכל ולראות, אוקיי, ברור לנו למה הייתה פה עלייה במשקל. אז זה לגבי זה, אנחנו עוברים לדף מאמן. דף מאמן, פה קודם כל יש לכם את הסקאלה של כמה נשאר לכם מהמסלול ליווי, שזה נחמד תמיד להיות חשוף לזה. טיפים ומדריכים אני מעלה פה, בין אם זה יהיה סרטונים, בין אם זה יהיה עיקרון התנהלות על האש ביום העצמאות, כל מיני צ'ופרים כאלה, בונוסים שיתנו לנו ויתנו לכם עוד ידע, בין אם אתם מאמנים, בין אם אתם מתאמנים, בין אם אתם, מן הסתם אתם מתאמנים. אז גם סרטוני טכניקה, ואני אעלה לפה הרבה מאוד תוכן.
מוצרים ורכישות, גם פה הולך להיות, אני אספר לכם כבר שהולך להיות מוצרים של בריז, חולצות, מכנסיים, ביגוד, ספורט, ממש מדהים, אתם תשמעו על זה בהמשך. פגישות, פה אתם רואים את הפגישות הקרובות שקבעתם, ושליחת בקשה לפגישה. זה הבקשה שדיברתי עליה, שאנחנו רוצים לקבוע פגישה אוף דה רקורד, אוקיי? אתם שולחים לי בקשה, מטרת הפגישה, שיחה אישית, תתיתתה, פגישת אונליין, פיזית, טלפון, רושמים לי הערות, שולחים לי את זה, ואומנם יש פה תאריך שאתם יכולים להגדיר, שזה מה שאידיאלי לכם, במובן שזה לא תמיד יכול להסתדר, זה מגיע אליי, ואז אני בעצם מתאם איתכם באופן דינמי, זה יכול להיות כל שעה, כי זה משהו שהוא off the record, כמו שאמרתי, אז הוא גם אופציה. ומה עוד יש לנו? שליחת טופס עדכון למאמן. קודם כל בואו ניגש קודם לדף התקדמות והמשקל. אז דף התקדמות והמשקל, אם אנחנו רוצים למחוק משקל, כי בטעות טעינו, לוחצים פה, מוחקים את המשקל. אם אנחנו רוצים להוסיף משקל, כנ"ל, מוסיפים משקל, זה מוסיף לנו את המשקל הנוכחי ליום הנוכחי. שתיית מים ממוצעת, עוד נתון שנחמד לקבל, כי תמיד זה, כשאני שואל כמה מים אתה שותה או שותה, זה תמיד מין תנודות כאלה, וזה הגיוני, זה בסדר. צ'יט אחרון, הלוואי וזה הצ'יט האחרון שלי, זה שקר, זה סתם דוגמה, אבל שוב הוא רשום לנו פה, וציון אחרון זה בעצם הציון שנתתם בטופס עדכון למאמן, שאנחנו מגיעים אליו ממש עוד חצי רגע. אז, טופס עדכון למאמן, מיום חמישי עד יום שבת, הטופס הזה יקפוץ לכם במערכת ויעלם. אוקיי, המטרה היא למלא את זה במהלך 3 ימים. מי שמסיים את האימונים שלו עד יום חמישי כבר יכול ביום חמישי, מי שמסיים ביום שבת יכול ביום שבת. אנחנו עוברים פה על הכל, על כל העיקר, על תזונה, על שתיית מים, חריגות, כל מיני שאלות ספציפיות, כל דבר שיכול לדייק אותנו שוב, בשביל לקבל כמה שיותר אינפורמציה, מה יכול לא לגרום לנו להתקדם בתהליך ליווי. בין אם זה, אני ניסיתי לעשות את זה כמה שיותר מתומצת וכמה שיותר קליל, עם כפתורים וסקלות וכל מיני כאלה, כדי שבאמת תיישמו את זה. אני מאוד דורש שתעשו את זה, כי בסופו של דבר זה נותן לי תמונה הכי מדויקת והכי מקיפה לאיך אתם מרגישים בליווי, אם יש איזה שהם שדים שאתם מסתירים או לא, תמיד אפשר ממש לסכם הכל פה. תמונות, לא עשיתי את זה כחובה, אבל אני מאוד ממליץ להעלות תמונות, אוקיי? אנחנו תמיד יכולים לראות, אנחנו לא מודעים לפעמים לתהליך שאנחנו עוברים, ואנשים הרבה פעמים בהלם, גם אם הם עשו תהליך של ריקומפוזיציה, זה אומר שהמשקל שלהם נשאר זהה במשך שנה, ויש כאלה, שזה גם הכיוון, והרכב גוף שלהם השתנה שמיים וארץ, והם לא מודעים לזה כי הם עם עצמם כל היום. אז כשרואים את התמונות בסופו של דבר, זה מדהים, ובגלל זה אני מאוד מתעקש כל פגישה לעשות תמונות, ומעבר לזה כל שבוע אתם יכולים להעלות תמונות לאפליקציה, הכל נשמר, ואז אנחנו יכולים לעשות ממש השוואה בין חודש מסוים לחודש מסוים באופן דינמי, אז מאוד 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 כדאי. שינה, כמה שעות אתם ישנים בלילה, משוב כללי, תרשמו לי כל מה שאתם חושבים שרלוונטי, ומדרגים לי את השבוע, 5 כוכבים בשאיפה, ושיהיה לנו בכיף. צ'אט AI, היינו שם, יש פה כניסה לצ'אט AI מהסקשן של הצ'אט AI עצמו, ובפרופיל יש לנו פשוט את הנתונים האישיים שלכם, וזה הכל בגדול. גם פה יש לנו את הטופס עדכון, אני מזכיר, הטופס הזה קופץ ביום חמישי עד יום שבת, ככה שיש לכם 3 ימים מלאים, לא לשכוח למלא לי את זה, מאוד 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 חשוב, אוקיי? כל אינפורמציה שאתם תספקו לי, אתם תקבלו את הפידבק הזה בתוכנית אימונים, בתזונה, בכל הקונסטלציה של הליווי שלנו. עד כאן, אם יש איזה שהם שאלות, אני פה. האפליקציה היא כלי מדהים, אנחנו משפרים אותה כל הזמן ומשדרגים אותה, ואני פה
אנחנו נעבור לסקשן האחרון של איך נראה אימון אחרי מבחן יכולת, ואיך אנחנו מתנהלים איתו.